שוב אנחנו עם המכוניות האמריקאיות בקובה, פשוט מדהים. הזמן קפה מלכת, המכוניות האלה עדיין מסתובבות פה, אנשים נוהגים בהם, לאט לאט הערך שלהם עולה, תיירים אוהבים אותם, עושים סיבובים בעיר עם המכוניות האלה, וכשהאמריקאים יגיעו לפה, כשהקומוניזם הזה ייגמר פה, חגיגה תהיה גדולה. זה מונית. ריקשה. שגבר, אני באת אלינו מפה. ועוד איזה מנהיג לוחמני אחר כנראה, או אולי אי שלום, אני יודע. Close door. Chevrolet. וואו. התכלת הזאת מדהימה. פשוט מדהימה. I want to. Okay, thank you, sir. Wow, beautiful. Thank you. השיירה הזאת תתחיל לזוז, ערוכים ומוכנים, הריח שיוצא מהמכוניות האלה זה זוועה. כל מכונית כזאת מפרנסת את בעליה בצורה יפה.